אבל להפנים אותו. ואז דרך הפעולה שלי תהיה אחרת. יש לי רצונות משלי. לך יש רצונות משלך. יש לי אידיאולוגיה, לך יש אידיאולוגיה. אבל כשאני אקשיב לכאב שלך, אז אני אפעל במתינות, אני אמצא מפגש, אני אחפש נושאים משותפים, אנחנו נעשה דברים בהדרגה, בכבוד, ברוב גדול. כן. ולסיום, האויבים שלנו כל כך אוהבים. הקליקה שם בביתן, לא לפטפט. האויבים שלנו כל כך אוהבים שאנחנו במחלוקת. הם לא רק אוהבים את זה, הם פיתחו התקפת סייבר על מדינת ישראל לייצר מחלוקת. גילינו על פי תחקיר של ארגון פייק ריפורטר שפורסם שהאיראנים חדרו לרשת בישראל לפני שנתיים והרימו מבצע רחב היקף באמצעות הרשתות החברתיות לשיסוי החברה הישראלית זה בזו, שמאל וימין, חילונים מול דתיים, תומכי נתניהו מול מתנגדיו, הפיצו קונספירציות ועוד ועוד. הרשת הזאת פעלה בישראל שנתיים כדי להעמיק את הקיטוב החברתי, השתמשה באזרחים כדי לאסוף מידע, להפיץ תכנים שקריים, אלימים וקיצוניים ברשתות החברתיות ופיזיות ברחובות בישראל. אויבינו שוחרי רעתנו מעוניינים לחדור לתוכנו, לכתב... בקש לסכם. שני משפטים. תעשה משפט כן, משפט לא, זה ייגמר יותר מהר כל הדף הזה. מר שקלים תורם לשני משפטים. אני משתדל לא להעיר, אני משתדל לא להעיר, אתה יודע, זה דיון מאוד חשוב. אתה על הכיפק. זה דיון מאוד חשוב, אני משתדל לא להעיר, אני מבקש לעמוד בזמנים. אני אגיד לך למה זה נושא חשוב, בגלל שאנחנו צריכים עוד לחקור את זה, את המעורבות של איראן ברשתות החברתיות לעשות תביא את זה לוועדת משנה שלך בחוץ וביטחון, נשב ביחד. אני שוקל לעשות את זה, אבל זה לא בסמכות של הוועדה שלי, אולי בוועדה הגדולה. אולי אתה תגיש בקשה בחוץ וביטחון. שנדון בסוגיה הזאת. אתה יודע, זה אנחנו מדברים... בינתיים לא ניתן לאויבינו את התענוג. המלחמה מלמדת אותנו שאחדות חשובה. לא ניתן לאחדות להיעלם ביום שאחרי. תודה רבה. תודה רבה.